ברוכים הבאים למרכז הלוגיסטי המתקדם מסוגו של חברת שופרסל באזור התעשייה שוהם. המרכז הלוגיסטי הינו מהמתקדמים בעולם ועוסק בקבלה, אחסון, ליקוט והפצה של מוצרי מזון הדורשים סביבת עבודה בטמפרטורה מבוקרת. המוצרים המאוחסנים במרכז הלוגיסטי הם בשר, דגים, עופות, ירקות ופירות, חלב ומוצריו, אוכל מוכן ומוצרי מזון יבשים. במרכז הלוגיסטי מתקיימת מערכת בטיחות מזון המבוססת על תקני האיכות, מערכת אסאפ ואיזו 9001. בטיחות המזון בשופרסל היא מהגורמים החשובים ביותר בתהליכי העבודה שעובר מזון לסוגיו משלב הייצור ועד בית הלקוח. גורמי הסיכון לפגיעה במזון כוללים חדירת גופים זרים למוצר, חשיפה לשאריות חומרי הדברה וניקוי, חשיפה למפגעים ביולוגיים כגון חיידקים ועובשים. עם הגעת מסעית המביאה תוצרת למרכז הלוגיסטי, תתבצענה בדיקות טמפרטורה של המוצר וההובלה, בדיקת שלמות המשלוח הכוללת בדיקה של סימון המוצרים, פגיעות פיזיות, ניקיון והפרדת תקינה בין סוגי המוצרים. בסיום תהליך הקבלה, יועברו המוצרים השונים להחסנה לפי תחומי הטמפרטורה המתאימים במרכז הלוגיסטי. בכל שלבי ההחסנה, המוצרים יהיו תחת ביקורת הטמפרטורה של המבנה, עם תנאי ההחסנה נאותים, הכוללים בקרת ניקיון וליקויי תשתית. כל מקרה של אי-התאמה ידווח למנהל המחסן וצוות ההחזקה. במרכז הלוגיסטי מתקבלות הזמנות להפצה לכל רחבי הארץ. ההזמנות נקלטות במערכות המידע ומועברות לצוות הליקוט לביצוע. בתהליך הליקוט ייבדקו הפרמטרים של שלמות אריזה ופגיעה פיזית במוצר, משקל, התאמה של תיאור פריט למוצר, הפרדה של מוצרים נוזליים ממוצקים, ובסיום תהליך הליקוט תתבצע אריזה ועיטוף מלא של המשלוח. לפני יציאת המסעית ללקוחות, יבוצע תהליך טעינת המשלוחים. יבוצעו בקרות שלמות וניקיון. בארגז הקירור והמסעית תימדד ותיבדק הטמפרטורה בארגז המסעית. ולאחר בדיקות אלו, תחל טעינת המסעית. אופן הטעינה יתבצע כך שתתאפשר זרימת אוויר לכלל חלקי ארגז הקירור תוך עיגון וקשירת המשלוחים. עם סיום הטעינה, יבוצע שילוח של המסעית להפצת המוצרים. כל רכבי ההפצה מצוידים ביחידות קירור מבוקרות על ידי מערכת בקרה ממוחשבת. המערכת מבוקרת על ידי צוות ההפצה. על הנהג להקפיד לאורך כל מהלך ההפצה על צמצום פתיחה של דלתות הארגז, פעילות יחידת הקירור ודיווח על כל חריגה בטמפרטורה של המטען. עם הגעת הנהג לנקודת פריקה, יבצע את הפעולות הבאות. הודעה ללקוח על הגעתו, הכנת מסלול פריקה מהיר וקצר ככל האפשר ואישור מסירה למקבל. זכור, בכל אחד מהשלבים שציינו, מוטלת עלינו האחריות לשמור על כללי בטיחות המזון. כל זאת ועוד, מוטלת עלינו אחריות אישית לשמור על כללי היגיינה, להקפיד על ניקוי ידיים והופעה נקייה ומסודרת. כולנו מחויבים לבטיחות מזון. שמירה על כללי בטיחות מזון תבטיח את איכות המזון וסביעות רצון הלקוחות. המטרה, לשווק מזון בריא ובטוח.